ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן באולפני ערוץ 20 בירושלים בירתנו השלמה והנצחית. מה שהיה אמור להיות ערב החלת הריבונות, אמרנו לכם פה כבר מזמן, לא ראשון לזה, לא ראשון בזה, אם בכלל יהיה. סיפור ארוך, נדבר על זה גם כאן במהלך התוכנית, התוכנית שלכם, הקול שלכם, הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, הקול שלכם, גם אנחנו שלכם. בניגוד לחברי הכנסת שאמורים להיות שלכם, אבל הם לא, הם עושים מה שהם רוצים, אנחנו עושים ומדברים על מה שאתם כאן מדברים. לפני הכל ולפני שאני אציג את האורחים היקרים שלנו, חשוב לי משהו לומר לכם שם, ראשי המכללות, האוניברסיטאות, האקדמיה, אלה ששמים קצוץ כל השנה עם המרצים וכל מיני דברים, אבל שמים קצוץ עכשיו גם על החלטות ממשלה, קבינט הקורונה, לא נקשיב, הם אומרים, אנחנו נעשה מה בא לנו. אנחנו נעשה מה שבא לנו. אתם מבינים? הם יעשו מה שבא להם. אתם שם, ממשלת ישראל, קודם כל, אלקין, יצאת תותח, אני חייב להגיד, רק כי בכוח, ורק להראות להם מי כאן קובע, למרות שהם יודעים שיש להם איזה ניסנקורן, אחרים כאלה שהם יכולים לתת להם גב, הם עושים מה שהם רוצים שם. אז כל השנה באמת שם אנחנו יודעים מה קורה באוניברסיטאות ובאקדמיה, ומרצים עם כל מיני איורים ודברים כאלה ואחרים, אבל אלה שם באקדמיה שמאיימים שהם יעשו את המבחנים איך שבא להם, והם יכנסו את התלמידים איך שבא להם, וישימו קצוץ על ההוראות. הראשון שמעז, אתם צריכים שהממשלת ישראל להורות למשטרה לעצור. הראשון שמעז לשים קצוץ על ההוראות, קלבוש. מיד, הוראות של בריאות. נראה אתכם אז, תאיימו ככה. אוניברסיטאות, איזה גברים אתם, אה? אנחנו שמים קצוץ על ההוראות של משרד הבריאות. מה אתם מחנכים בעצם את אלה שלומדים אצלכם? איזה חינוך זה? של בואו לא נקשיב לחוק? מחר אתם גם תהיו בהפגנות ליד מעון ראש הממשלה. הרי זה מתאים לכם יחד עם הירשפלד וחבריהם. כל אלה שחוסמים כבישים. מה קרה? אתם עושים מה שבא לכם. ריבון, ריבונות, ריבון העולמים. זה מה שקורה כאן. הגיע הזמן, הגיע הזמן לעשות כאן סדר. לא יודע, אני לא יודע איך באמת, איך זה מתחיל ואיך זה ייגמר. אבל אני יודע איך זה נראה כעת, וזה נראה רע מאוד, רע מאוד. אז אלקין, צריכים להצטרף אליך עוד כמה, לחזק אותך ולאיים על ראשי האוניברסיטאות, לאיים עליהם. תתעסקו עם החוק, אתם תשבו בכלא. לא מדבר על זה שלא יעבירו תקציבים, כל הדברים האלה, יש הרבה דברים שאתם יכולים לעשות, אבל תאיימו עליהם. מי שעובר על החוק בישראל, צריך לשבת בכלא. זה מה יש. לימור סמיאן דרש, דוקטור לימור סמיאן דרש. ערב טוב. ערב טוב. עוד מעט אני אדבר איתך על פוסט מעניין שכתבת. קראתי את כולו, את כותבת הרבה. תכתבי לי קצת, את כותבת הרבה. זה כשאני מקצרת. זה שאת מקצרת. עורך דין אביחי חג'בי, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. מתי הם יגידו לך לבוא לאוניברסיטה ולעשות מה? האוניברסיטאות זה משהו מעניין. הם פשוט ההוכחה הכי טובה לשמש כדוגמה רעה לאנשים. במקום, הרי מה זה אוניברסיטה? מה זה אקדמיה? זה חינוך ברמה הגבוהה. במקום לבוא ולחנך ברמה הגבוהה, ברמה של האקדמיה, את הסטודנטים, אז יש להם דין ויש לאחרים דין. וזה ממשיך עם ההתנהלות של האוניברסיטאות. אני מזכיר לך בועז ולצופים שבאוניברסיטאות יש דין משמעתי. וזה ממשיך עם האפליה בכל הנושא של דין משמעתי כלפי מרצים שמגיעים מחוג הימין, לגבי התנהלות והעמדות שלהם. אני מזכיר את העניין של פרופסור מוטי, דוקטור מוטי קדר. לעומת, אתה יודע, בימים האחרונים, היום, אנחנו רואים כל מיני איורים שיורדים לרמה נמוכה. שמענו על איזשהו דין משמעתי, על איזושהי הודעה מטעם מכללת ספיר שהם הולכים להעמיד לדין משמעתי את אותו מרצה. לא שמענו, אבל תמיד אני אומר, לא השאלה מה אתה אומר, השאלה מי אומר. וכשמדובר בשמאל, זה חופש ביטוי, חופש האקדמיה וחופש היצירה, וכשמדובר בימין, זה חופש להסית. זו הבעיה באקדמיה. זו הבעיה באקדמיה. טוב, תודה למי שמפרגן כאן. תמיד שאנחנו פותחים את התוכנית, יש כל מיני הודעות מפרגנות, גם לכם, צוות נפלא, כותבים לנו מי כתב את זה, מי כתב, אני כבר לא רואה, אבל טוב, ערב טוב גם לכם, כל מי שצופה, אנחנו, התגובות שלכם, מהלך התוכנית בין השאר, מוטי שלנו מעלה על המסך, גם את התגובות שלכם, גם קוראים את התגובות שלכם, וגם מעלים את התורים. חג'בי, אוהבים אותך, כותב רונן, ודלילה מור כותבת, אוהבת מאוד את לימור, תודה, מבריקה ועם ידע עצום, ועם פוסטים ארוכים מאוד, אני אוסיף.
ותודה באמת לכולם כאן. הלאה, כמעט לא הגעתי בכלל היום. אני פשוט כואבת לי השן ואני נזכר. אני נזכר. היום דוקטור, הגעתי, את גם דוקטור, אבל יש גם בשיניים, מכבי דנט בקריית אתא, הייתי היום בדיקה. הוא רצה להרדים אותי, דוקטור רן ומטל שלו, רצו להרדים אותי. אמרתי, מה אתם רוצים להרדים אותי? פשוט תגיע לתוכנית. אבל הם לא, הם לא בקם, בסדר, הם דווקא הצופים שלנו. אז אני פה, לא תרדימו אותי, אי אפשר להרדים אותי, לא יעזור לכם. דוקטור רן ומטל, הכל טוב, אני פה, אנחנו נטפל בזה עוד 200 שנה. מתוך שינה אנחנו פה. אני שומע רופא שינה, אני מקבל חום. מה לעשות? אתה אומר, זה יותר גרוע. טוב, כתב פוסט שהוא באמת נוקב, חשוב. תני לנו קצת... תראה, בימים האחרונים כולנו נפלנו בפח התקשורתי השמאלני. כל ההפגנה המזויפת הזאת, הרי לא קרה שום דבר, נכון? הבחירות הוכרעו מזמן, נתניהו לצערנו הרב, משפטו כבר נפתח, הם השיגו את כל מה שהם רצו, ועוד פעם הצעקות האלה על קץ הדמוקרטיה, ללכת ולחסום כבישים, והוא כן חסם לפני כן, ועצרו אותו במרצונו או לא מרצונו, ומה הוא עשה, והוא נעזק או לא נעזק, וכל הימין וכל השמאל נגררו לתוך ההמולה הזאת לשרת את האג'נדה של השמאל. הם קובעים מה נמצא על סדר היום. הפגנה אחת, איך אמרתי, כן, תת אלוף אחד וכולנו טירונים. כולנו נופלים לספין התקשורתי הזה. כי מה כן היה השבוע? באיזה סיפורים מדהימים, בלתי יאמנים שמענו השבוע, וכשלא היה להם כמעט פולו-אפ, ולא פתחו איתם חדשות, ולא דיברו עליהם 24 שעות ביממה, ולא כתבו להם פוסטים וכל ציוץ דיבר רק עליהם, דיברו איתנו, עליה לנו את המקרה של אופר שלח, שנגמר בזה שפיתרו עיתונאים על זה שהדליפו את המידע הזה, על ההתפרעות שלו ועל הבריונות שלו. היה לנו את הסיפור של ברק ואפשטיין, עדות ישירה של מתלוננת, שמשום הצונזרה כמעט לחלוטין מהחדשות. היה לנו את הסיפור של מאיר כהן, פתאום זאת גבינה שוויצרית מחוררת, פתאום התחקיר הזה בעייתי, לא המשיכו לדבר עליו. היה לנו עוד תחקיר מזעזע של קלמן ליבסקינד, על ניגוד עניינים של שופטים, שאף אחד לא עושה לזה פולו-אפ, וברור לנו שגם אף אחד לא יחקור את זה אי פעם. והיה לנו כמובן גם את החשיפה שלך ושל היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה של שלומית ברנע. זאת אומרת, כל כך הרבה פרשיות חריפות, ואני לא מדברת על זה שסיפור מנדלבליט, הימים רק הולכים ונוקפים ואף אחד לא בודק את זה. כל כך הרבה פרשיות אמיתיות, משמעותיות, ואנחנו נגררים אחרי הספינים של השמאל. אז שימשיכו להפגין במימון של ברק, ובמימון של ג'ורג' סורוש, ובמימון של קרן וקסנר, ובמימון של אפשטיין, זה ממש לא מעניין אותי. אנחנו צריכים להחליט... זה גם לא משפיע, צריך לומר. לא, אנחנו צריכים להחליט מה חשוב לנו ומה נעומד אצלנו לסדר היום. לא ללכת להפגנות שלהם. ואגב, זה בדיוק אותו ספין שעשה אברמוביץ בשבוע שעבר. הלך להפגנת הימין, עשה את הספין שהוא עשה, ויום למחרת זה היה בכותרות, וכל הנושאים האחרים הבוערים נעלמו. טוב, בואו נספיק לפני שנצא להפסקה הראשונה, אתם יודעים, תוכנית של שעה ורבע היום, כל יום. אני רוצה להראות שני סרטונים ביחד, אחד אחרי השני. בואו נראה קודם את הראשון, ואז נעביר לשני, כי שניהם קשורים איכשהו, גם דברים שאתה אמרת לפני ממש כמה שניות. חג'בי, יורם וקנין משוודיה, הצופה שלנו הקבוע משוודיה, הנה. ערב טוב לערוץ 20 וכל הצופים בו. מיורה משוודיה חמה כרגע. רציתי להבין דבר אחד. ראש הממשלה מרוויח 55,000 שקל ברוטו, מביא הביתה בסביבות 17,000-20,000 נטו. כל השופטים, רמטכ"לים, כל הפנסיונרים של הצבא, כל השופטים והפרקליטים מרוויחים בין 70,000-110,000 שקל לחודש. והרשת והתקשורת השמאלנית מלאה בתמונות של ביבי ומשפחתו החזירים. אז מי בדיוק החזיר פה? מי שמרוויח חצי או מי שלוקח עבור כלום כפול? ערב טוב ושבת שלום לכולם. אתה כבר בשבת, אנחנו רק מתחילים, יורם. טוב, וגם עוד יורם, יורם דניאל לקריית טבעון, בכיוון של הדברים המגועליים האלה, אבל... אבל לא, אבל כל השבוע, כל השבוע... בוא נראה רגע את הסרטון של יורם דניאל. בועז, ערב טוב. לראות ולשמוע על מרצה במכללת ספיר, ששם את תמונת ראש הממשלה עם החיה התמאה, בושה, וצריך להוקיע את האיש. טוב, צנזרנו קצת, כי יש לנו עוד המון סרטונים, אגב, כאלה שהגיעו באותה צורה ועל אותם דברים. תראו, קודם כל אני אומר את דעתי, אני מאוד מסכים, יורם, משוודיה, הסכומים האלה, שופטים... תורפים. משהו מטורף. מטורף. עלה פנסיות התקציביות. פנסיות תקציביות מטורפות של 120 אלף שקל, 100 אלף שקל, 90 אלף שקל. שומן. וזה פנסיה, אנחנו לא מדברים על מישהו בתפקיד. זה בן אדם שיושב ומקבל מזכורת באופן קבוע, פנסיה תקציבית שהוא לא הפריש לעצמו שקל אחד במהלך חייו.
פנסיה תקציבית זה מכסף שאזרחי מדינת ישראל משלמים אותה. זה אחד. אבל אני רוצה שנייה לחזור להינדוס התודעתי שאנחנו עברנו השבוע הזה עם העניין של התת אלוף. אני לא זוכר את שמו, אני לא טוב בשמות, אבל שהם נעצר. אני רוצה להזכיר לאנשים, אני לא הולך להתנתקות. אני הצגתי מספר נערים כשהייתה הפגנה, לא נערים, קטינים, שהייתה הפגנה בפינוי עמונה בחלק האחרון, שהיה לפני קצת יותר משנה. קטינים שלא חסמו כבישים, שני קטינים שהחזיקו שלט, שבו נאמר, חייל, אנחנו מבקשים ממך לא לציית להוראות הפינוי, ועצרו אותם למשך 24 שעות, קטינים, לא תת-אלוף, קטינים מנעדרי עבר פלילי לחלוטין. על מה? על הסתה לחייל שלא יציית לפקודה. ושם מישהו דיבר, מישהו אמר, מישהו הרים את זה בתודעה כל כך גבוהה, הקטינים. עכשיו, המשטרה שלה גם תרגיל מיוחד. מה הם עושים? הם עוצרים את הקטינים ואומרים להם באותו לילה, טוב, אנחנו משחררים אתכם בשמונה ימי מעצר ושלושה חודשים הרחקה מהעמונה. מה קורה? הם יודעים שאותם קטינים לא יחתמו, הם נשארים בכל מקרה את אותו לילה במעצר, והם עשו את שלהם. עשו את שלהם, כמו שעשו אתמול. אותו דבר עם ממצאת הגבה. לפעילים של גובשטיין וחבריו. בדיוק, אותו דבר בדיוק. אותו דבר. בן אדם אוכל פלאפל, שותים אותו, לניידת, מעצר, העיקר שותי בשטח. עכשיו, עוד משהו בנוגע לחזירות הזו. ההתנהלות של מכללת ספיר, וזה לא פעם אחת. אני אומר, פעם ראשונה זה מקרה, פעם שנייה זה צירוף מקרים, פעם שלישית כנראה שיש תודעה מכוונת. ההתנהלות הזו שלא מעמידים לדין משמעתי, הם מרצים שמעלים חופש יצירה, אני קורא לזה במרכאות כפולות, חופש יצירה בטעם הרע ביותר שניתן להראות, זה מוכיח כמה בסופו של דבר הכל פוליטי. אני הזכרתי לפני כמה דקות המקרה של דוקטור מוטי קדר, שבו הוא עלה ובמהלך הפגנה אמר שיש טענה מסוימת לגבי רצח רבין. מה הוא עבר? עבר את שבעה מדורי גיהנום. וכשמדובר במישהו שמאייר את ראש הממשלה בתור חזיר, ואני מזכיר שהחזיר זו החיה לא רק ליהודים, גם למוסלמים, זו חיה טמאה ומטליעה, וחיה שהכי יש להתרחק ממנה, ובסופו של יום אפילו לא שמענו איזושהי הודעה. תראה, זה... אגב, מי שקורא, קורא גם לנו, הרי, כי אנחנו בחרנו. לא, אתה יודע, אתה מצפה, זה התגובה. קראו קדיש על ראש ממשלה בשידור חי, שני פרשנים בכירים בפריים טיים, לא שמענו שום תגובה. פניה עוז כתבה לשבור לסתות למפגיני ימין, לא שמענו שום תגובה. מיצג של ראש הממשלה עם חבל תלייה על צווארו בבצלאל, לא שמענו שום תגובה. חופש היצירה, חופש ההסתה, זה ממשיך. אבל תחשבו מה היה קורה אם חלילה מישהו היה מצייר את ערפאת או את אבו מאזן כחזיר. איזו צעקה הייתה קמה בו בשמאל, איזה כעס ואיזו הסתה ואינטיפאדה ומה לא היו עושים. אני רוצה להגיד, להזכיר לכם שיוסי שריד ב-88, תקשיבו, 1988, נתניהו עוד לא ראש ממשלה, כתב על נתניהו שהוא מסוכן, מאמר הראשון שהוא כתב שהוא מסוכן, למה? כי הוא השווה בין ערפאת להיטלר. אתם מבינים? את ערפאת אסור להשוות את היטלר להיטלר, אבל את נתניהו ואת כל מנהיגי הימין, השכם והרב, אפשר להשוות להיטלר, לחזיר ולכל דבר אחר. טוב, רגע לפני הפסקה, קצת תגובות. אופרה בן שטרית כותבת, פנסיה תקציבית זה שוד על חשבון הציבור. מה עוד יש לנו כאן? יורם משוודיה כותב לי, צילמתי את זה ביום שישי בו אז, זה לא, בגלל זה אמרתי שבת. יורם, למה אתה הורס לי? אנחנו קיבלנו את זה בזמן ממך, רק פשוט הראינו את זה היום. אז הסתלבטתי על חשבונך. עזוב. לוי כותבת, קטינים ישבו במעצר, מה עם חוק הנוער, היא שואלת. יום טוב חסיד, פנסיה חזירית של אנשי הגלימות השחורות. אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל זה חזירות מותר להגיד, וכו' וכו'. ושימה שמחה חלפון, שאוהבת את הצוות כאן. תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ומיד חוזרים. מיד, מיד. עם עוד נושאים אני... האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, תראו איזה יופי, הסרטונים שלכם הם אלה שקובעים לנו גם בעצם את מי להביא גם כאורחים כאן לפעמים, מתייחסים לסרטונים, היום היה סרטון על הצתות שעוד מעט נראה אותו, ובינתיים הקפסנו לכאן, לא רחוק כל כך, כמה זמן נסיעה מיצהר? שעה? אני קלב, פתאום אתה נהיה קלב קצת, כמעט, שעה, אני שעה 20, שעה 30, אבל מרגיש פתאום קרוב. צבי סוכות, דובר היישוב יצהר. האמת שרוצים לוכל בפסח, ויצא בסוכות. מאיפה זה סוכות אגב? מאיפה בא השם? האמת שזה מגניב. סבא שלי עלה לארץ, היה מסקוטלסקי לפני כן, ואז בארצות הברית הם הפכו את זה לסקוט, הוא הגיע לכאן,
השכנה קרא לו, היא לא ידעה להגיד סוכות, היא אמרה לו סוכות, סוכות התלהב, הלך למדינה, הלך למצרת הפנים שלה, איזה סוכות. מתוך שלא לשמה, בן שמה. ומאז זוכרים את השם. זה השכנה שלי לא זוכה איזה שם, אני יודע. הייתי יוצא משהו אחר, אבל יפה. טוב, לא שאלו אותך את זה בטח אף פעם. אף פעם. הנה, הגיע הזמן. טוב, מה שם השכנה אתה לא יודע. טוב, בואו, אני רוצה קצת באמת לדבר איתך על הדברים ש... זה לא מהיום, זה לא מאתמול. שנים על גבי שנים, הצתות, ביצה, הרבה פעמים עושים לכם את זה לפני שבת ובשבת, דווקא, בכוונה. אבל בואו נראה רגע את הסרטון של פינצ'ו רוזנברג, שחוזר אלינו פעם שנייה עם אותו סיפור כוכב השחר, הנה. ערב טוב. הפעם אני בלי מסכה, אני כבר לא יכול. אין לי לילה שאנחנו לא מוקפצים לשריפות. אני מבקש, אם יש אפשרות, אנחנו צוות כוכב השחר, מתמודדים ערב-ערב, לא עוזרים לנו. נשמח מאוד לקבל משהו מינימלי, מפוח, שעולה לי 2,794 שקל, אף אחד לא נותן לי, וזה עוזר לי לחבות שריפות. תודה, אני מודה לכם, ערב-ערב. תבינו פה את ה... לא יודע לא לקרוא לזה ציניות, או זה כבר לא ממקום של תעזרו לנו להתמודד עם ההצתות. זה הרגל יומיומי. זה הרגל יומיומי שם. תראה, לא מזמן לפני איזה שלושה שבועות גם הגעתי לאיזה דיון בבית משפט. הצתה של מטע הזיתים וכדומה של מספר נערים. בסופו של דבר, כשאני רואה את התמונות, אני אומר לך, מדובר על... אפילו לא קרוב להצתה של מטע הזיתים. אפילו לא קרוב להצתה, זה, אני יכול להגיד לך משהו 30 על 30 סנטימטר, שאגב, הם גם כפרו בזה. ואתה יודע, התחילו שם לעשות מזה, ניסו להציט וכדומה. עכשיו, אני אומר לך שיום... אם זה הפוך, לדיון בכלל. לא מדי יום, אבל במהלך, מספר פעמים בשבוע הם סובלים מההצתות כאלו, ואתה לא תשמע על זה. יש הצתות כל הזמן, צבי סוכות, יצהר. שמע, אני זוכר עוד סרטונים שלכם עם חיילי צהל שעוזרים לחבות, כל שבוע. כמה סרטונים יש לי מיצהר של הצתות? אני לא מגזים. יש לי לפחות 70-80 סרטונים, ממשך השנים האחרונות. זה רק כאילו שלחנו לך מספיק. תקשיב. לכם זמן, אתם עם הטף ביד. הדבר הזה, זה פשוט לא נתפס. אנחנו כל יום שישי, אנחנו כבר לא מתקלחים לפני שבת, עד שממש לא נכנסת שבת, לא מתקלחים כי חבל, כי עד שנתקלח ונלבש בגדי שבת, ונלך אחרי זה לחבות את האש, אז הכל יארס. הדבר הזה הוא פשוט מטורף. כל שנה, סביב היישוב שלנו וסביב המון יישובים באזור, זה קורה אותו דבר, זה סוג של תופעת טבע. אתה יודע, נגמר החורף, הכל נהיה ירוק, ואז שמש ונהיה צהוב, ואז שחור. ככה זה כאילו כל הערים, וזה פשוט מוטרף, אף אחד עושה להם כלום. גם לא פעם גם ראו במצלמות ההפתחה של הצבא ממציאים. אתה פרסמת, נכון, אתה פרסמת פה. פרסמתי. מליד יצר, פרסמת סרטון של מציתים. הבעיה האמיתית היא שמדינת ישראל לא מתייחסת לזה מספיק ברצינות. לא מתייחסים למציתים האלה כאל מחבלים. צריך להגיד את האמת. אם היו מתייחסים אליהם כאל מחבלים, הם היו נעצרים, היו מפעילים את שבק. אתה יודע, כמו שמפעילים אותם, הזכרתם קודם נערי גבעות, על דברים פחותים בהרבה, מפעילים את שבק, אני אומר לך שאין להם שום בעיה למצוא את המציתים האלה. יש את הפרופילים שלהם, אפשר להגיע אליהם. פשוט זה לא כל כך מספיק חשוב. והצעקה שלנו היא שזה כן צריך להיות מספיק חשוב. הדבר הזה, אולי כרגע אין פה נפגעים בנפש. קודם כל יכולים, אני בעיניים שלי ראיתי כמה פעמים שכמעט היו נפגעים בנפש. טרקטור שהתהפך לתוך שריפה באמצע שהוא חיבה את האש. פתאום רוח חזקה שמגיעה לאנשים שמחבים ואנשים מקבלים קביעות, אבל גם בלי קשר הדבר, צריך להיפסק, כי לא הגיוני שכל איזה נער מהכפר יכול לצאת 100 מטר מהבית שלו, להדליק אש, לחזור הביתה, ואחרי זה יישוב שלם מטורלל, וכל החיילים... אני חייב להגיד עוד משהו, אני חייב להגיד ללימור, תקשיבי. קודם כל, בואו נשים דברים על השולחן. בזמנו בוגי אלון השתלט במשך שנה וקצת על הישיבה, כמעט שנה וחצי על הישיבה ביצהר, בגלל אבנים שזרקו, שלא זרקו תושבי יצהר, אלא זה היה אנשים צעירים ממקום אחר, ככה בסוף לפי החקירות. לא היה תושבי יצהר. תושבי יצהר זה, אני לא יודע אם זה 99% או 100% גיוס לקרבי, יש שם לא מעט קצינים, גם במילואים היום, התושבים. זה תושבים, יש ביצהר עצמה, שתי פינות קפה והוגות לחיילי צהל, אני מכיר אישית. באמת, יישוב לילה ולילה. לילה ולילה, אבל יודעים תמיד לשים עליהם את הסטיגמה ואת הזה. עכשיו, שאתה נמצא ביצהר, ואתה מסתכל קדימה, קודם כל הנוף שם, חבל על הזמן, כל האזור של ציר גלעד, כל האזורים האלה שחוטפים כל היום אבנים. אגב, אבנים, לפני כמה דקות, שני בקבוקי תבערה לעבר רכב סמוך למנוע, אבל מה אכפת? זה לא... זה שטויות.
זה סתם אמרתי, זה תתייחסו, תתעלמו. לא, אין גרפיטי. כן, כן, לא, זה לא גרפיטי בדיוק, זה לא... זה לא כזה סיפור. לא צריך להחמיר. בשביל זה נזיק צבא, בשביל בקופי תעברה, מנסים לרצוח יהודי, בשביל זה... מה כבר יכול לקרות מבקתב? מגרפיטי מישהו יכול להיהרג. בדיוק, לא, מהריח של הזה, אתה יודע, מהרפיל, לא יודע מה יכול להיות, לא יודע. אז פוגע באוזון. כן, נכון, האוזון. כן, במקום אוזי, אוזון. כן, אבל, אתה יודע, אתם מסתכלים באמת מיצר, משקיפים מיצר, רואים מסגדים, נכון? בוא, בכמה מקומות, באזור הזה ובעוד כמה... בואו אני אספר לכם שכל המסגדים האלה בלתי חוקיים... פלוגות מגב. בלתי חוקיים, ואת המסגדים האלה, ממשלת ישראל, ממשלת הימין, אלבינה, סבבה, אישרה אותם. אישרה אותם. אבל אם אתה תרים שם איזה מבנה קטן, בום, במקום, אם זה היהודי. כן, זה הכל תלוי, אם כתוב יוד או עין. זה ההבדל, זה ההבדל הגדול. ישר הורסים וצווי הריסה וכנסות. באמת שזה מדהים, ממש מתחת היתר, יש תנועת רגבים הגישה בגץ על מסגד, שבנו שם על שטח שאסור להם לבנות אותו, וזה מה שהמדינה נתה, נתה אנחנו לא יכולים. אני יודע, אני יודע בדיוק על מה אני מדבר, אני מכיר את הדברים האלה. זה בגץ, 150 מסגדים, עד לפני שנה וחצי, עוד לא בדקתי כמה מאז, 150 מסגדים בלתי חוקיים, מדינת ישראל הלבינה, אישרה אותם. אישרה, התעלמה, מה שהיא לא עושה. אישרה אותם, גמרנו, אי אפשר לגעת. אישרה אותם. הסדירה, אתה אומר. יש איזה בניין ליד עוקף חוסם שם, קצת מי שמסתכל לכיוון ביתר עילית לאזורים האלה, אבל הכפר חוסם שם, באזור קצת לפני, יש שם עתירה. פרסמתי אותה כמה פעמים של איזה מיליונר, אני כל פעם מתבאס לשים פה את התמונה, למה הגובה שלה עובר את המסך. חתיכת עתירה של מיליונים, בן אדם מולטי מיליונר, שהוא קשור לאבו מזן. מחמוד עבאס, הוא כנראה חבר או משהו, אז לא נוגעים בו במדינת ישראל. מ-2009 יש צו הריסה למבנה הזה. האיש הזה מגיע שבועיים בשנה רק, הוא גר בכלל בארצות הברית. המולטי מיליונר הערבי הקבלן הזה. כל המבנה בלתי חוקי, אסור מ-2009 צו הריסה. מה אסור עד היום? כלום. רק תמונות. לך תשווה את זה לכל הפלפולים של חוק ההסדרה. זה צו הריסה בבית. צו הריסה בבית. צו הריסה בבית. אתם יושבים ביצהר, יום שישי, מתכוננים לשבת, ללכת לבית הכנסת. אנשים באמת מלח הארץ שיושבים שם, אנשים ש... רופאים, תרומות, כליות, נכון? מספר אחת בארץ. מספר אחת בארץ ביצהר, בתרומת כליה. מספר אחת בארץ ביצהר, בתרומת כליה. אדון בוגי אלון, מספר אחת, אתה יודע. שלא תזדקק ושלא נזדקק. מנסים לרצוח אתכם כל שבוע. מנסים לשרוף אותנו. לשרוף אתכם חיים. זה המציאות, צריך להגיד את האמת. ואף אחד לא עושה שום דבר. איך זה? זה לא נתפס. להגיד שאף אחד לא עושה שום דבר זה לא נכון, כי בסופו של דבר הכוחות בשטח, חיילים המתוקים וגם המפקדים, אנחנו צריכים ש... זה בסוף מגיע לדרג המדיני. הדרג המדיני צריך להפעיל את הרוטוויילר הזה שנקרא שבק על המציתים. צריך להגדיר את זה כיעד. זה בסוף המפי שנמצא אצלנו ביישוב, או אפילו המחת, אין להם את הכלים, הם לא יכולים, זה לא בהחלטה שלהם לבוא ולהגדיר את זה כפיגוע. אנחנו צריכים שהדרג המדיני יגדיר את ההצתות האלה כפיגוע לכל דבר. זה כל שנה קורה, ואגב, לא רק אצלנו, בכל מדינת ישראל. זה טרור חדש של השנים האחרונות, שהם למדו אותו והם משתמשים בו, והוא אגב מאוד אפקטיבי, והמדינה לא מתייחסת לזה כטרור, לא מתייחסת לזה כטרור. וכמו שאמרתם קודם, אצלנו זה מתסכל פי 100. למה? כי אצלנו מתייחסים לטרור, כטרור, לדברים באמת מינורים, באמת גרפיטי, פינצ'ורי צמיגים, אני אף פעם לא בעד לעבור על החוק, אבל הדברים האלה, אם אותם מגדירים כטרור, אז איך יכול להיות שהצתות שכבר כל מדינת ישראל סבלה מהם בשנים האחרונות, סובלת. אף אחד לא מגדיר כטרור. ופה צריך לדפוק על השולחן ולקרוא לדרג המדיני, תגדירו את זה כטרור. נווה צופת היום בתים שם, שעוד לא קיבלו את הכסף בכלל, לפני שלוש שנים הבתים של ישראל. הכל עניין של מדיניות. אם תהיה מדיניות שבאים, וכשממשלת ישראל רוצה, וכשהמשטרה רוצה, שירות הביטחון הכללי רוצה, עושים. והכל עניין של מדיניות. אם, כמו שעשו אגב, לפני א', חוקקו את חוק הטרור החדש, שהוא חוק מרחיב ביותר, וכמו שעשו גם בתיקון לחוק העונשין, בזריקת אבנים על מכוניות, אותו דבר צריך לעשות תיקון גם בחוק העונשין, בכל הנושא של הצתה. וברגע שתהיה מדיניות של ממשלת ישראל לשים את הדגש על, כמו שאני אמרתי, על פתרון לאותם מציתים, והם לפענח תיקים כאלו, וכמו שצבי אמר, אם השבק רוצה, אם הוא רוצה, הוא מפענח הכל, רק אז יש. אני אגיד לכם יותר מזה. קודם כל קצת תגובות. אלי, אתי אלעזרוב ולוטנברג כותבת, אני שומעת ולא מאמינה כמו חלום רע. אנשים מקסימים ביצהר, בממשלה נרדמה.
אופיר יצחקי כותב והצטות, זה אכן פיגוע חבדני לכל דבר ועניין, מה קורה פה במדינה, הוא שואל, ורחמים אהרון, לא חשוב על מה אתם מדברים, הכל לכיוון בגץ. וכאן אני, הנה פעם ראשונה אני, רחמים אהרון, אני לא מסכים עם הדברים האלה. זה לגמרי נכון. לא, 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 לא. יש את הכלים. וגם לא, וגם, תסלח לי, גם לא מדיניות. בסדר? מזהים מציתים, מזהים זורקי בקבוק תעבירה, צהל צריך לדפוק כדור בראש. במקום, לא לחכות. מחבל מבצע פיגוע, מחבל מבצע פיגוע, כמו שבוגי אלון ידע על אבן להשתלט על הישיבה, לא חיכו לבגץ, לא חיכו לאף אחד, באותו יום, באותו רגע, קונצרטינות, שמירה, אתם לא יכולים להתקרב, השתלטו. באותו רגע להשתלט על הכפר, על הבניין, ולכסח להם את הצורה. זה לא קשור לבגץ, תסלחו לי. בגץ יבוא אחרי יומיים, יגיד לא, לא מוכנים. אחרי שכיסחת כבר. במקום. יהודים מכסחים, ערבים לא נוגעים בהם, מחבלים לא נוגעים בהם. אתה מזהה שניים שזורקים בקבוק, ומזהים אותם, רואים אותם. רואים אותם. רואים אותם זורקים. מיד, ג'יפים יורדים לכפר. טרור. טרור, מנסים לרצוח יהודים. על מה אנחנו מדברים בכלל? בגץ? איזה בגץ? השופטים ישנים במיטה בשעה הזאת. לך תעשה טרור. תכסח אותם. נכנס המחת, אומר, עד שאתם לא מביאים לי את השניים האלה, אנחנו לא יוצאים מהכפר. מסתובבים עם נגמשים. עשינו את זה פעם. עשינו. עכשיו, מה מתפלים? שהם חוטפים קריזה ורוצים ומשתגעים על כולם. הם רואים, יושב אבא בבית, רואים, מנסים לרצוח לו את הילדות. עכשיו, זה כל יום שישי. כל יום שישי, בועז, כל יום שישי. תשמע, אתה לא מבין כמה זה מחרפן ביום שישי, שאנחנו כבר רגילים, ופתאום אתה מריח את האש, פתאום תקבל את ההקפצה, ואנחנו יודעים שאנחנו לא נקפוץ ונכבה את האש, האש תשרוף בתים. אנחנו יודעים את זה. אין, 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 אין חייך לברוח מזה, והקלות היא כל כך בלתי נסבלת. באמת, כמו שאתה אומר, אם אפילו פקודה של ירי, כן, ירי, אתה יודע, אפילו לא ירי להרוג, ירי לרגליים, זה אפשרי, זה באמת, זה פשוט רק... זה חובה, זה ההוראות, אלה ההוראות, זה לא מדיניות. אם היו רואים בתצפית מחבל שעולה עם נשק, אפשר להתעלם מהמציאות שבסוף יושב שם חייל ויודע שאם הוא, נגיד ככה, לא יעמוד, לא יעמוד, לא יעמוד בתנאים שיקבעו שלושה שופטים במחבל. חדר ממוזג. החיילים הם אני מודיע לכם חד וחלק שאף אחד, אף אחד לא יבוא בטענות למחת שבזמן האירוע, בלייב, ירדוף אחרי המחבלים לכפר. אף אחד. ירדוף כן, לא יהיה לטענה, אבל אם שירדוף קודם. אם יראו עליהם ויפגעו בהם, קודם שירדוף. קודם שירדוף, הרי מה הם עושים? הם מציטים והם עושים להם ככה. סלחו לי על התנועה, הם עושים להם. אני רואה את זה בסרטונים. הם אומרים להם, אתם לא תעשו לנו כלום, לא תבואו אלינו בכלל. אני לא יודע, תשמע, אני אומר לך, הם אומרים שאנשי צהר משוגעים? בואו להם רגועים לידי, אני לא יודע מה אני הייתי עושה. אומר לך את האמת, מה זה שמנסים לשרוף לך את הבית? בואו נראה מישהו בתל אביב, שיזרקו עליו בקבוקי תבערה, ינסו לשרוף לו את הבית. בואו נראה, הם לא יעשו כלום. רוב מלונים בעוטף עזה. בואו נראה. יש מקום בתל אביב שלא עושים כלום, צריך להגיד את האמת, בדרום תל אביב שהמסתננים זורקים לא עושים כלום. אבל חוץ מזה, כן. בני גנץ באופוזיציה, עם כל השריפות בעוטף עזה, הוא קרא, רוצה להתלהב על נתניהו, אז הוא שחק אותה ימין. אז הוא קרא לראות במי שמדליק את השריפות. אז בבקשה, בני גנץ, שר הביטחון, תעשה מה שאמרת. קודם כל, תפנה את כולם, אצלו זה עובד ככה. לא, הוא אמר לראות במי שמדליק שריפות בעוטף עזה. אז למה דין אחד לעוטף עזה, דין אחד ליצהר? יאללה. טוב, אבי כותב, בוא, אז תמשיכו לדבר. בערבית אומרים כלאם פאדם, תתעוררו, רק הפגנה של 50,000 ברחובות, רק אז יעזור. גם 400,000 לא יעזור. זה לא קשור להפגנות, זה קשור למשילות. רגע, לפני שמדברים על ריבונות, צריך להיות פה למשול. כי, איך אמרתי היום ללימור? בינינו, נכון, דיברנו לפני התוכנית. אמרתי ללימור, אז מה הם יעשו ריבונות? מה יעשו אחר כך עם הריבונות הזאת? זאת השאלה. מה יעשו? מה, יתחילו לבנות במקומות האלה? עגבניות. מה יעשו שם? בוא, אני שואל מה יעשו. אני אמרתי את זה שהריבונות האמיתית היא קודם כל שתושבי יצהר ותושבי ההתנחלויות שם יוכלו לצאת בלי לפחד לירושלים, לתל אביב, לחזור. זה הריבונות, זה דבר מאוד חשוב. זה גם בנגב. הריבונות זה דבר מאוד חשוב, אבל עדיין הריבונות שמדברים עליה היא הצהרתית. ואין ריבונות בשטח. אם הייתה ריבונות בשטח, לא היינו צריכים ריבונות הצהרתית. ומכיוון שאין ריבונות בשטח, ואנחנו רואים את זה פה כל יום בטרור המושתק, עשרות מקרים שאנחנו מביאים מדי יום, וכפי שהם סוכות, הם מצייר לנו את ההתנהלות מדי יום שישי על השריפות וכדומה, אין ריבונות בשטח. ברגע שאין ריבונות בשטח, כמה שחשובה הריבונות ההצהרתית, זה לא עוזר. אני מצטערת להגיד, אבל זה פשוט, באמת, אתם מערבבים פה שני דברים שלא קשורים זה בזה. זה שצריכה להיות משילות, זה שצריכה להיות משילות, וצריך להכיל פה את החוק ואת הדין על כל פושע, על כל פורע, על כל מחבל, על כל טרוריסט,
ובתוך, כן, נקרא לזה גם פה, ותסתכלו מה קורה בנגב, כן, אנחנו רואים את זה בברבר, כן, אזורים פריפריאליים שאנחנו מעלימים מהם את העין, או משמשטרת ישראל, או הצבא מעלים מהם את העין. זה נקודה אחת. זה לא קשור לסוגיה המדינית, הלאומית, הרחבה. אין ספק, ריבונות היא חשובה. היא לא הצהרתית. חברים, אנחנו... במובן היא הצהרתית משפטית לחלוטין. היא הרבה יותר מזה. היא גבולות בטוחים בני קיימה של מדינת ישראל. זה הצהרתית משפטית לחלוטין. בפועל זה אותו דבר נשאר. טוב, בואו, כי אנחנו חייבים לצאת להפסקה. לפני זה דוד שלום כותב, סליחה, בוא, אז יש פיל לבן בחדר. מי שמתעלמים ולא מזכירים את שמו, בנימין נתניהו שאיבד המשילות, הקברניט הפך לדחליל, כך הוא כותב. לא יודע, לא כותבים ככה על ראש ממשלה, וחבל שאפילו קראתי את הסוף של הדברים שלך, אני פשוט קורא, אני לא מסתכל. אבל אני לא מסכים איתך במקרה הזה. אני לא מסכים איתך במקרה הזה, אני אתן לך דוגמה. אי אפשר להגיד זו מדיניות של ראש הממשלה בנימין נתניהו לא לרדוף אחרי מחבלים. אלה הוראות בשטח. רוצים דוגמה? בבקשה. מח"ט בנימין בזמנו, ישראל שומר, נכון? נכון. זרקו לו אבן על האוטו, יצא מהאוטו, ירד לקריאה, בין כוונות, מסודר, כדור. הרג אותו, חיסל את המחבל הקטן הצעיר הזה. מה קרה? לא, אבל אל תשכח. כלום לא קרה. אתה בגץ שהוא זאת, חטף. אבל... לא, הוא כלום. חטף בגץ אחר כך. אבל לא קרה כלום. שלו. אבל לא קרה כלום. אבל עדיין... אבל... לא, אבל אני רוצה להראות לכם מה זה. נתניהו התקשר, אמר לו, תרדוף אחריו. לא. לא, כי אלה ההוראות. מסכנים לך את החיים, תראה, תפגע. הפסקה, תודה, צבי סוכות. סליחה שאני היום... זה, אני לא הולך לצית אתכם, הכל בסדר. ותלכו לסייר בשומרון, ותלכו לסייר ביצער, תראו שם אנשים נפלאים, תראו שם מקומות מדהימים. אני רואה אנשים כותבים, יוון, זה, בואו נתחיל לנסוע, הייתי שישי בטבריה, לכו תראו איזו מדינה יפה יש לנו. תסיירו בשומרון, תלכו לחברון, מערת המכפלה, מי שרוצה קצת להתחבר לעבר, מערת המכפלה. רק ביצער יש ארבע צימרים, אנשים. כן, מי שרוצה, יצער, צימרים. בכלל, מקומות בשביל להבין איפה אתם נמצאים, לכו קצת תטיילו. כאן בירושלים, אתם מבינים איזה מקומות יש כאן בירושלים? אני פה כל יום, כבר המון זמן, לא מספיק. כל העולם באים לפה. לא מספיק, יש מה לראות, כל כך הרבה. יש לנו ארץ נפלאה, תטיילו, חברים, תטיילו. זו הריבונות האמיתית והמשילות האמיתית, שיראו אותנו מטיילים כל היום בארץ היפה שלנו. זה מה שצריך, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, גם עם התגובות שלכם, הסרטונים שלכם, ויש פה המון דברים מעניינים מהמשך התוכנית. אתי יעקב כותבת, בועז, אתה לא צודק. ואופיר יצחקי עונה לבועז, כן צודק. אני לא יודע רק על מה, תכתבו על מה, כי אני מקשקש כל כך הרבה, שאלה על מה אני לא צודק, על הכל, על חלק, על משהו ספציפי, טוב. בואו נעבור לסרטון באמת חשוב שמגיע מצביקה וידבסקי מבלג'ם, בלגיה דוספואה, הנה. שלום בועז, שלום כולם, ערב טוב. אני רוצה לעורר על בעיה קטנה מאוד גדולה. יש לנו גדר ביטחון בצפון, בדרום, עזה, איוש, בכל מקום יש גדר ביטחון, אבל אם יש פרצות ויש אפשר, הערבים יכולים לעבור, זה לא עוזר לנו שום דבר. זה מסוכן לכל דבר. השבוע ראינו שני ערבים עוברים עם שקיות ענקיות 500 מטר מהיישוב. מי יודע מה שזה הולך להביא. צריך לטפל בזה, ויש כמה וכמה פרצות. תודה, שלום ויום טוב. שלום ויום טוב, טוב. תשמעי, זה אותו סיפור של המשך של הדברים האלה. אין הקפדות, אין דברים כאלה. מה שמצחיק, שלפעמים שולחים לי לוחמים. אני לא אגיד באיזה גזרה עכשיו שלא... כן, ישר יבדקו בצהל, מי שולח לך ובמגב. הם שולחים לי, תראה מה קורה פה, איך הם עוברים. אז אני שואל אותו, למה אתם לא עושים כלום? נכון. לא, אבל תראה, אני חושבת שיש פה, יש את הסיפור הקטן, נקרא לזה, איך מגנים על הגדרות ועל הגבולות ועל הפרצות הקטנות שיש, וזה באמת משהו שהוא בידי הצבא, ויש את העניין עוד פעם של מדיניות. זה בדיוק מבחינתי האשליה של השמאל. כל הקונספציה של היפרדות בנויה על זה שנשים גדר, הם שם, אנחנו כאן. והקונספציה הזאת קורסת. פעם אחר פעם, אין שום גדר שתמנע את המעברים האלה, אין שום גדר שתמנע מפלסטינים להסתנן, לעשות פיגועים או כל דבר אחר. הדבר היחיד הזה חוזר בדיוק לדיון שהיה לנו לפני כן, זה הסיפור המדיני. גבול אחר, ריבונות על השטח, החלת ריבונות על כל האזור שהוא יהיה רק שלנו, אז לא תהיה לך את הבעיה, לא תצטרך גרירות, לא תצטרך הפרדות, לא תצטרך שום דבר, עדיין הצבא שלנו יישב, כן, נקרא זה בגבול ביטחוני חדש ובגבול ריבוני חדש ובטוח, שממזרח אליו תהיה רק מדינת ירדן ושום ישות עצמאית אחרת.
זה הפתרון לכל הגדרות וכל הדברים האלה. אגב, גם בסיני, אותו סיפור. הגדר שמנעה בצורה כמעט הרמטית מסתננים, לא מצליחה לעשות את זה עד הסוף. יש משם הרבה פשיעה, מעבירים נכון, משם הרבה, נכון, הרבה נכון. סמים. נכון. הגדר עצמה היא לא, היא לא הפתרון, היא לא זה הפתרון. מדיניות. בדיוק. והמדיניות הזאת אותו דבר, ואם לא תהיה מדיניות של בגץ נגד מסתננים, שתאפשר לנו לעשות את המדיניות נגד מסתננים, אז הגדר לא תפתור את הדברים. גדר היא עוד דרך אחת, אבל בסוף צריך פה מדיניות וצריך ריבונות. טוב, אני רוצה לקרוא לכם עכשיו, הנה התפתחות, דיברנו על זה קודם, אני רק אתקן אתכם בהמשך לחשיפה שלי על שלומית ברנע פרגו, הקלטת הזאת שהוסתרה מהציבור, המעשים הפליליים לכאורה שנעשו שם, גם הסתרת מידע ממבקר המדינה, גם תיאום עדויות, כל מיני דברים שהתרחשו בהקלטה וכניסה לתיק מע"מ ועוד דברים שחשפתי, לא את הכל עוד נחשף. נעדכן אתכם עכשיו שחבר הכנסת, איך לא? שלמה קרעי. כן, מי שעובד תמיד. בוא ננחש. אז עכשיו רק נעדכן אתכם, חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, פנה בתלונה לנציב שירות המדינה וליועץ המשפטי לממשלה בדרישה להעביר מתפקידה את ברנע פרגו ולפתוח בחקירה על מעשי הפליליים לכאורה. אני קורא לכם את ההודעה, חבר הכנסת קרעי פנה ליועמ"ש הערב, נו באמת למנדלבליט, אבל בסדר, ונציב שירות המדינה עקב התמלולים שפרסם בועז גולן, הוא כותב וכולי, אשר מעלים חשד כבד ביותר למעשים פליליים של הגברת ברנע פרגו. קרעי ציין במכתב שהוא שלח לשניים, בתמלולים שפורסמו עולה כי ברנע פרגו חטאה קשות לתפקידה, מעלה באמון שניתן בה ועשתה כל שאלה לידה כדי לפגוע, לסכל, להעליל, להקשות ולסרבל את עבודת ראש הממשלה ואת התנהלות התקינה של משרדו, מעונו הרשמי, ובכלל, עוד כותב קרעי במכתב הזה שהוא שלח, יש חשד כבד וממשי כי ברנע פרגו פרצה למחשבי מע"מ באופן לא חוקי, זממה עם אדם אחר הקשור ללשכת ראש הממשלה לפגוע בראש הממשלה משפטית או ציבורית, ותיאמה גרסאות לגבי חקירה שהעידה בה. ואני יוסיף על הדברים של קרעי, שכל הכבוד שאתה עושה את הדברים האלה, יש שם המון המון דברים שצריכים לחקר, הם ידועים למשטרה, הם ידועים ליועמ"ש, הם ידועים לפרקליטות. פרגו גם ציינתי כאן ואמרתי, ואני עומד מאחורי הדברים שלי, הייתה לה גרסה מסוימת, אחרי שהדברים האלה, תקופה אחרי שהדברים האלה הגיעו למשטרה ב-2018, פתאום גרסתה השתנתה. גרסתה השתנתה לרעה, לרעת נתניהו. אז את הדברים האלה צריכים לחקור, אסור לוותר, וכאמור, שלמה קרעי דורש לפתוח בחקירה מיידית, וגם להעביר מתפקידה. את שלומית פרגו, אחת כזאת לא יכולה לשמש בתפקיד נקודה. מי שעשתה את מה שעשתה בקולה בהקלטות, מי שהעלים המידע ממבקר המדינה, מי שתיאמה עדויות, לכאורה גם העלים הראיות, עשתה עוד דברים שהם נראים רע מאוד, כולל הפעלה של אדם שהיא ידעה, גם אגב אם היא לא הפעילה, בואו רק נוריד את הסימון, גם אם היא לא הפעילה וידעה על מישהו שחודר למחשב של מע"מ כדי להוציא מידע, או אז היא שיתפה פעולה עם העניין הזה, הייתה צריכה גם להתלונן על הדברים האלה. כל הדברים האלה עולים בקלטת שלה עם בן שיח נוסף שעדיין לא פרסמנו את שמו. כאמור, שלמה קרעי, חבר כנסת שלמה קרעי מהליכוד, פונה ליועץ המשפטי לממשלה הערב ולנציב תלונות, למי עוד היה שם? לנציב תלונות הציבור? למבקר המדינה. לא, לנציב שירות המדינה. נציב שירות המדינה. כן, פונה, דורש חקירה וגם סיום עבודתה המיידית של שלומית ברנע פרגו ממשרדה, כיועצת משפטית של משרד ראש הממשלה. אני אומר עוד דבר שלא פרסמתי, אני גם לא אפרסם, יש שם בשיחה הזאת עוד כמה דברים שלא ראויים להיות ולא רואים להישמע על ידי אחת שנמצאת בתפקיד הזה, גם לא בן השיח שלה, אבל הוא כרגע לא העניין, לא ראויים להישמע, אסור שיאמרו דברים שהם באמת, בוא נקרא להם ברמה האישית, לא נפרט מעבר לזה, וגם רק על זה הייתה צריכה ללכת הביתה. אז בהחלט צריך לבדוק ולבחון את העניין הזה. אתה יודע מה מפליא אותי במקרים האלו? כשהמשטרה, הרי אנחנו יודעים את חוק סדר הדין הפלילי שאומר, נודע למשטרה על עבירה, תפתח בחקירה. אבל יש סוגים של אנשים שמשתייכים למגזר מסוים, שצריך בשביל לפתוח כנגדם בחקירה, להניע את המשטרה. לשלוח מכתבים ליועץ המשפטי לממשלה. לשלוח מכתב לנציב שירות המדינה, כשהוא יכול, על פי חוק שירות המדינה, לפתוח בהליך משמעתי, צריך להניע אותם. אבל כשאני מזכיר לכם, כשמדובר במי שהוא, יש לו רעיונות לעשות תמורות ושינויים במערכת המשפט, כמו למשל, שר המשפטים לשעבר חיים רמון, שלחה המשטרה. נציגת משטרה הדרום אמריקה. לשכנע את המתלוננת להתלונן, ושכנעה אותה בכך
ששחתה אותה באיומים במחאות כפולות ואמרה לה, אם את לא תתלונני, הוא יגיש כנגדך תביעה. אבל כשהמשטרה היא סוג מסוים שכשהמשטרה רוצה ונציב שירות המדינה הם סטטים, צריך להניע אותם, צריך לדחוף אותם. ולפעמים כשהמשטרה רוצה, אז הם הכי דינמיים שבעולם, הם חותרים עד סוף העולם. אל תעשה את זה, אל תעשה את זה פשוט מדי. כדי לאמת, להגיע לאמת. זה מתחבר פה ישירות לפרשת מנדלבליט, בסדר? זה לא עוד מקרה ש... אם בסוף מי שצריך להחליט שהיא תחקר, זה אותו אדם שמעורב עד צוואר בדברים לכאורה דומים, אז אנחנו חוזרים לאותה נקודה, מי יחקור את החוקרים? המערכת, אפשר לקחת מספר, כן? מספר בתור לחקירות שלא לא נפתחו טוב. בו. זה אחד. זה עצוב, עכשיו, אבל זה מצטרף, כן, אני אומרת, זה מצטרף למסכת שלמה, שזה נכון, נראה לכם משהו שולי, אבל גם בדיוק הסיפור של עוזרות הבית וכל עובדי המעון למיניהם, מסכת שלמה של התאמרויות מכוונות. זה לא מקרי, זאת אומרת, זה עוד עובד ועוד עובד ועוד עובד ועוד עובד במערכת הזאת, שאתם מבינים שלאט לאט נרתמים או מתנדבים להירתם, פשוט להתאמר בראש הממשלה ובבני משפחתו. אין דרך אחרת להגיד את זה. אף בן אדם אחר שלא היה נמצא שם, שלא היו קוראים לו נתניהו, לא היה עומד במסכת, באמת, הלחצים וההתאמרויות הקולקטיבית הזאת. מיועץ משפטי לממשלה ועד אחרונות. לא, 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 תעצור, תעצור, אנחנו פשוט מפספסים כבר את ההפסקה. חנה יפה כותבת, שואלת אותי, אם אין איסור פרסום, למה אתם מחכים, עד שיוצאים איסור פרסום? פרסמנו, חנה, פרסמנו את הציטוטים. כולם עם הלאט הזה נשמע את קולה. כי אף אחד לא עושה פולו. כן, פרסמנו, לא, הם יודעים שפרסמנו, הם עוקבים, אבל הם נהיה איזה סטייל כזה שהם לא שמים את הקלטת. כן. פרסמנו, הכל ידוע, בגלל זה שלמה קרעי יוציא את מה שהוציא, כי זה פורסם, להבין. אז שוב, חבר הכנסת קרעי, שלמה קרעי מהליכוד, פנה בתלונה לנציב שירות המדינה, ליועץ המשפטי לממשלה, להעביר מתפקידה את ברנע פרגו, שמשמשת כיועצת המשפטי של משרד ראש הממשלה, ולפתוח בחקירה על מעשיה הפליליים לכאורה. הנושא הזה שאני חשפתי בחדשות 04-04, גם כאן באולפן הפתוח. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, שואל כאן אותנו ישראל בוואטסאפ, האם הוגשה תלונה במשטרה בקשר לאפרים שמיר, הוא גם נתן לו פה איזה תיאור שאני לא אקרא. היום עורך דין אילן ציון, קודם כל הגישו כמה, עורכת דין פלילית הגישה היום תלונה במשטרה, גם עורך דין אילן ציון הגיש תלונה במשטרה, אני משתף איתו שם פעולה, אנחנו נשב למשטרה על הראש, עד שנשמע מה קורה עם אפרים שמיר. ומי עוצר את זה? כי אחד כזה צריך להיעצר. תראה, בועז, אני רוצה להגיד לך שאתה, אנחנו ניתן לך מדליה בסיום התוכנית. למה אתה מחייך? מה קרה היום? אתה כבר שעה, אנחנו בתוכנית, ועוד לא אמרת מילה על מנדלבליט. לא שוחחת על מה. הכנסת לי, סוף סוף מישהו מכניס לי. שעה. אנחנו, אתה תקבל מדליה בסוף התוכנית. מה יש לדבר על מנדלבליט? תגיד לי, מה יש לדבר על מנדלבליט? נו, מה אתה מזכיר לי אותו עכשיו גם כן? מה אתה מזכיר לי אותו עכשיו? את זה ששיקר בחקירות שלו, את זה שאלים ראיות. הוא וברנע פרגו יכולים לעשות תחרות. מי ראו יותר לפרס שקרן השנה, או תחמן השנה, או אני יודע מה, אלה שלכאורה מבצעים עבירות. שומרי הסף. מסתירי הקלטות של השנה. לא, אלה שומרי הסף, ששומרים על הציבור מפני נבחריו. מפני נבחריו, כן. שומרי הסוף. שומרי הסוף. שומרי הסוף, הסוף שלנו. טוב, מה אתה מזכיר לי אותו עכשיו? אני יודע. מה אתה מוציא אותי מתוכנית הסרטונים של ה... אני חייב להעניק לך. מדליה. פעם ראשונה ראיתי שנדלקת בלי שאמרנו מנדלבליט. לא, אני נדלק, אני נדלק, אני דלוק, אנחנו דלוקים טבעית על המדינה, אנחנו דלוקים מאהבה על ארץ ישראל, על זה אנחנו נלחמים. צריך לשים את הדברים על השולחן. אנשים אומרים לי, למה אתה לא אוהב אותו? לא, אני אוהב את כולם, אני פשוט... או למה אתה לא אוהב, כן? אני אומר, אני אוהב את כולם, זה לא שאני לא אוהב, אני אוהב את המדינה שלי, אני אוהב את הארץ שלי. אנחנו פה נלחמים, בוא, שירתנו בצבא, נלחמנו, איבדנו חברים, אנחנו מכירים חברים, אני עכשיו נזכר, עולה לארי מייזלס, אדם יקר מכיר את אתה שהבן שלו נפל בסון המסוקים. כל מיני אנשים שאנחנו... גל, לא אשכח את התמונה איך הוא ירים את הבת שלי בשבת לפני ש... בבית הכנסת. אתה יודע, זה אנשים שנתנו את החיים שלהם ונותנים את החיים. אנחנו מדברים כאן ויש חיילים שוכבים בערבים, ההורים שלהם בלחץ. הרצל חג'אג' כזה שאיבד את הבת. בת שלו. חסר לתת דוגמאות, חסר לתת דוגמאות, עמית בן יגאל, חסר לתת פה דוגמאות.
של אנשים שנותנים את החיים שלהם, את הדם שלהם, בשביל שאנחנו נוכל לחיות פה. הרי יכלנו להיות כאלה כמו האזויים האלה שמפגינים, וללכת לגור בשוויץ, ולגור בלונדון, ולגור במקומות אחרים. לא, אנחנו גרים במדינה שאנחנו קיבלנו, אנחנו נלחמים על הארץ שלנו, על המקום שלנו, וזה מרגיז אותי, כן, זה מרגיז אותי. אני בא מאהבה, לא בא מסינה, אני לא שונא אף אחד. לא שונא אף אחד. זה כמו שאמרתי לבני גנץ, בוא לאולפן לפה להתראיין, נכבד אותך. אמרתי לליברמן, בוא תבוא לפה, נכבד אותך. אני אומר גם ללפיד, בוא תבוא לפה, נכבד אותך. אבל הם לא רוצים לבוא. למה? כי הם לא מכבדים את עם ישראל. פשוט ככה. זה ההבדל, זה ההבדל הגדול. וגם מנדלבליט, בוא להתראיין. בוא להתראיין. לא אטיח בך קלטות. אתה צריך לפגוש אותו בטעות ברחוב. כמו דנה וייס. כמו דנה וייס. בטעות. כן, אבל צריך לבדוק לפני זה אם הוא מאופר, התאפר כבר. אם זה היה, אם הסתירו את הפגישה ביומן. אם הפגישה הוסתרה ביומן, צריך לבדוק את הדברים האלה. טוב. אוי, זה הכל קשור להכל, כי הנה רפאל וקנין מראשון לציון, ששלח לנו סרטון, גם זה קשור לעניין, הנה. אז גולן, ערב טוב. ערב טוב לכל הנוכחים באולפן, ערוץ 20. אני כאן רוצה להציג מצב של כניסה לתוך התודעה. ומה הכוונה שלי? השמאל בישראל לא צריך בחירות. חבל להם שמתאמצים על הבחירות. הם יכולים לשבת בבית, הם עושים עבודה מעולה. הם נכנסים לתודעה מצד ימין. בית המשפט העליון עוזר להם, מצד שמאל כל הכספים שמקבלים מחול. שימו לב מה קורה. הסיפוח, על מה מדברים? גוש עציון תחילה, והשלבים, וכל פעם לחכות לראות מה התגובה. אז כאן יש איזו תפיסה כלשהי שלדעתי אני מקווה שהפוליטיקאים ערים לכך, ואם לא, אז אני מוכן להעיר אותם בכיוון הזה, ובאמת להתחיל לפעול. סיפוח, אז אין בעיה עד הסוף. היום כל העולם עסוק עם הקורונה הזאת, לא מעניין אף אחד, לא מעניין אותם, לא ישראל ולא תושבי יהודה ושומרון ולא אף אחד. אז בבקשה להעביר את זה הלאה. השמאל מנצח, רבותיי, השמאל מנצח, הוא לא צריך בחירות. רפאל אח יקר, אמרנו 30 שניות שאני שולח לך חשבונית. על הזמן הזה שגזלת לנו, אוהב אותו, דיבר לעניין. אמר דברי טעם, מה שחשוב לגבי הסיפור של החלת הריבונות, זה די מדהים, אפילו אהוד אולמרט הפליא וכתב מאמר בסוף השבוע, איזה במה... כל פעם אני רגוע, אתם מזכירים לי שם פה. איזה במה נותנים לפושע הזה לשעבר, לא יאמן, כן, בעיתון משפיע בישראל, אבל השמאל פשוט, בדיוק מה שהוא אומר, ממציא פה סיפור שלא היה. הרי על מה הם מדברים? הם מדברים על סיפוח, במובן, כן, החלת ריבונות, של כל שטחי A, B ו-C על יושביהם הלא יהודים. וכלומר, חבל שזה לא ככה. להזרח את כולם, ובאמצעות זה הם מפחידים את התושבים, אגב, בישראל, באירופה ובארצות הברית. חבל שזה לא סיפוח מלא. ומספרים לכולם גם כמה כסף זה יעלה, 52 מיליארד שקל. כן, הם מודעות, הם עושים מודעות. מפקדים למען ביטחון ישראל. הם רק לא מספרים כמה כסף תורמים להם בשביל המודעות. מפקדים למען ביטחון ישראל, שזה נשמע לך גוף, מה זה, כן, ביטחוני, פטריוטי והכל, שבעצם אומר אותו דבר, היפרדות, התכנסות, אותו סיפור, לוותר עד הסנטימטר האחרון, לחזור לגבולות 49. זה הדיבור של השמאל. עכשיו, לגבי הצד השני. הצד השני, בעיניי, לא פחות חוטא. קיבל תיאבון, הייתה הצהרה אדירה בבית הלבן, כולם חזרו מאושרים ומסונברים. לא כולם. הכרה, בועז גולן, לא. לא כולם. כולם חזרו למעט בועז גולן. לא כולם. מסונברים, אמרו, הנה יש הכרה היסטורית בזכות הלאומית של העם היהודי בארצו, יש לגיטימציה בינלאומית שלא הייתה פה 53 שנים, אבל זה לא מספיק. 30% פתאום נראה לנו לא מספיק טוב. 30% זה 100% מניעה של מדינה פלסטינית. ככה צריך להסתכל על זה, את זה כתב אמנון לורד אגב. ככה צריך להתייחס על זה. כל סנטימטר שאנחנו נחיל עליו ריבונות היום, זה אומר שזה עוד יתד שאנחנו תוקעים בסיכוי שאי פעם תקום פה מדינה פלסטינית, נגד הסיכוי שתקום פה מדינה פלסטינית. ואת זה צריך לקחת ולחבק בשתי ידיים. לא לעשות עכשיו כן, קונצים מימין ולקבל כל מיני טעמים ואני נהייתם. לא, צריך לתת רוח גבית לממשלה, להגיד לה, תלכי על המהלך הזה עד הסוף. אגב, לא לוותר על בקעת הירדן. בקעת הירדן זה דבר דרמטי, חיוני ביותר למדינת ישראל. ואם היה פה, לדעתי, את הקונצנזוס הזה מימין, לא היינו מתגלגלים בכלל לטובות ולחדלות אישים של גנץ ולחתרנות של אשכנזי. אגב, זה גם היה עומד איתן מול האמריקאים. האמריקאים לא יכולים לרצות את הריבונות יותר מאיתנו.
אנחנו מתלבטים פה מימין ומשמאל, ואנחנו רוצים שהם ילחמו על הריבונות בבית הלבן בשבילנו. קודם כל, אנחנו צריכים להיות פה מאוחדים סביב העניין הזה. אני מצטרף לדברים של לימור, ואני רוצה להגיד עוד משהו. היתרון המשמעותי של תוכנית המאה הוא בכך שבסופו של יום, קודם כל זו התוכנית היחידה והראשונה שאנחנו קודם כל מקבלים, ולאחר מכן יש תנאים שלעולם לא יוכלו לקיים אותם הפלסטינים. לעולם הם לא יסכימו לקיים אותם, הם לעולם לא יבצעו את מה שמיוחס, את מה שנקבע בתוכנית המאה של טראמפ, אם זה להיות מפורזים מנשק וכדומה. ולכן התוכנית הזו היא מאוד חשובה, אבל יחד עם זאת, אני תמיד אומר, שהריבונות נכון זה דבר חשוב, היא גם הצהרתית, גם אני יודע מתחום המשפט, את היתרונות המשמעותיים שניתנת מהתוכנית הזו, אבל יחד עם זאת, אם לא תהיה מדיניות ממשית באותם אזורים, שום ריבונות הצהרתית לא תעזור. טוב, אם אני לא אעצור אותך, לא נספיק עוד סרטון. לפני הפסקה אני חייב להספיק. אלון שקד עלה לארץ ממש עכשיו מקנדה. שימו לב גם לשם הזה, אלון שקד. וואו, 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 איך בכלל היית בקנדה? אלון שקד חייב להיות רק בארץ, לא יכול להיות מקום אחר. הנה הנושא המעניין שהוא מעלה. שלום בועז, שמי אלון, אנחנו חוזרים לישראל מקנדה, אנחנו חושבים שיש צורך מאוד גדול עכשיו שיהודים שגרים באמריקה וקנדה לעלות לארץ, אבל הם חוששים מפרנסה, חוששים מהשתלבות בכלל בארץ, ואני חושב שהגיע הזמן להזיז את הכלכלה קדימה ולעזור להתיישבות בפריפריה, בגליל, בגולן, בנגב, ואשמח לעזרתך בעניין, תודה. טוב, בקצרה, ממש בקצרה, כי אנחנו רוצים לצאת עלייה, כל הנושא הזה. אני אישית יש לי דעה מאוד מגובשת בנושא של העלייה. צריך לברר שעולים יהודים נטו, לא רפורמים שכאלה נשואים לכאלה ואחרים. צריך לבדוק את זה, ולא עליות כאלה שאחר כך לא טוב אנחנו מקבלים ממשרד הזה שעלו 50%. אבל צריך לשנות כבר את חוק השבות. אנחנו לא נשנה את חוק השבות. וזה בשביל לשנות את חוק השבות, צריך להחלטה של בג"ץ. לא, אין מה לעשות. למה אתה הורס הכל? אין מה לעשות. אבל בועז, זה לא העניין, זה לא העניין. אחד, העלייה הזאת, עלייה נקודה היא דבר חשוב. צריך לנצל, לדעתי, גם משברים וגם תקופות קשות כדי לעודד יהודים לעלות לארץ. במיוחד עכשיו. ובתקופת הקורונה, בכל התקופות, גם כשהיה, שלא נדע, באירופה, כן, גל של פיגועים, זה בדיוק הרגעים שאנשים צריכים להבין שאין לנו ארץ אחרת, אין אלטרנטיבה, זה המקום היחיד שאנחנו יכולים וצריכים להמשיך לצערנו, להילחם בו גם על קיומנו. זה אחד. דבר שני, לגבי הפיתוח של פריפריה והכל, תסתכלו, חבר'ה, מה קורה בבאר שבע רבתי. זה הפכה להיות עיר אדירה. עם מעצמת סייבר, והיישובים מסביבה, עומר, וכל היישובים נכון, מסביבה. נכון, נכון. זה דבר שקרה בממשלת ימין. זה קרה בדיוק כל השומרים, מה עשיתם בשביל הפריפריה? מה עשיתם בשביל אלה שמצביעים לכם? תראו מה הם עשו, תראו איזה שינויים, והתשתיות, והתחבורה, והרכבות שבנו פה. זאת הדרך להציד את הפריפריה קדימה. כן, טוב, כתבה לי פה איזה מישהי שהבן שלה יצנחן והיה ביצר אנשים מדהימים ביצהר, הוא מספר לה, כל הדברים האלה מסביב. חבל שצריכים לומר את זה רק אחרי שמבקרים במקומות האלה. אנחנו רוצים להפסקה קלה, אחר כך נבוא ונאמר כאן תודה לארגון שמתנדב כל כך למעננו, והם לא מקבלים בדרך כלל במה, החלטתי להביא אותם היום, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו רגע, אני רואה כאן תגובה של רחל ואבא שחורי שכותבת אלון צודק, אלון שקד שכאן העביר את הסרטון, היא כותבת זו הסיבה שאנחנו לא חוזרים לארץ מקנדה, פרנסה זה עיקרון מאוד חשוב, כואב לי לומר זאת. רחל ואבא שחורי, הנה אני מתחייב בפני עם ישראל, תבואו לארץ, אני מסדר לכם עבודה. בואו לארץ. נימוצים לכולם בסוף, בואו לארץ, צריכים לבוא לארץ, וגם המדינה באמת צריכה לעודד את הנושא הזה של העלייה. זאבי סופר, מנכ"ל יחידות האיתור והחילוץ, חלץ. נעים מאוד, ערב טוב. עבודה נפלאה אתם עושים. אני כל פעם רואה, אתה יודע, ידיעות ברשת שרצות. אנחנו מגרים גם אישית ממקום אחר, וזה לא קשור עכשיו לעניין. ככה תגידו לי אם אתה מערבב, וזה לא קשור. איחוד הצלה, וזה לא קשור. לא קשור. ממש לא קשור. כמו כל היציאות. כן, אבל באמת, אתם עושים עבודה נפלאה, מסייעים למצוא אנשים, לאתר, אנשים שנכנסים לפעמים אנחנו יושבים בלילה באיזה 3-4 בבית, בלילה, ולא יודעים שאיזו משפחה שמחפשת מישהו שנעלם באיזה מקום. ספר לנו קודם כל על הארגון, על המטרות, מה עושים? קודם כל, אני אספר, חלץ זו עמותה, עמותת יחידות האיתור והחילוץ הישראליות, זו עמותה שבעצם מאגדת את כלל יחידות החילוץ בארץ, 11 במספר, מאילת עד הצפון הרחוק. המטרה בעצם
דיברתם מקודם פה על נושא של טיולים. אנחנו בעד שאנשים ייצאו ויטיילו, ואם חלילה קורה להם משהו, אנחנו נהיה שם לבוא ולהציל אותם. ולהציל אותם זה לא לקפוץ רגע למקרה כאן בשכונה ולחזור הביתה, אלא מדובר על מקרים של שעתיים, ויכולים להגיע גם ל-12 שעות וגם צפונה במקרים רציניים יותר. המטרה של העמותה בעצם לבוא ולתת מעטפת, בעיקר למתנדבים, שיהיה להם את כל מה שהם צריכים, מרווחת המתנדב עד לציוד וציוד מקצועי, וקלה בחיבור בין המתנדבים, ארגון לא בירוקרטי. אתה אומר המטרה לתת, בוא נגיד נותנת, זה לא נותנת. שזה מה שמתכננים לעשות. מי המחלצים, עובדים, משטרה, מי נמצא שם? בוא... אז ככה, קודם כל... 69? אז זהו, אז נחלק את זה ככה. היחידות חילוץ, היסטורית עמותת יחידות החילוץ כבר נמצאת מ-86 קיימת, עוד לפני שהחיבור היה של יחידות החילוץ למשטרה. נכון להיום, בעצם מסוף שנות ה-90, המשטרה היא בעצם מרכזת את היחידות חילוץ מבצעית ומתפעלת אותה מבצעית. יש תקציב שגם היסטורי שעבר ונכון להיום דרך המשטרה לתובת יחידות החילוץ, אבל תקציב שאיננו מספק. המשטרה נותנת ועוזרת בהחלט לפעילות, רק שבשביל להגיע לרמה ולצרכים... אז מאיפה התקציב שאתה מדבר עליו? מאיפה זה בא? התקציב שאני מדבר עליו למשטרה זה תקציב היסטורי שנבנה מ8 משרדי ממשלה, שבעצם העמותה הזאת יצרה אותו בתחילת דרכה, ואחרי זה נעשה ב-2006 איגום תקציבי, שזה עבר למשרד לביטחון פנים, משטרת ישראל, ודרכה ליחידות החילוץ. העניין הוא שמצב התקציב, אנחנו יודעים, מכירים, כמובן שזה לא מספק, המשטרה עוזרת, נותנת, עושה מה שצריך, אבל אנחנו מבחינתנו משקיעים מאמץ כדי להגיע לכמה שיותר תורמים, כדי לעזור בפועל. איך תורמים לכם דרך אגב? תורמים לנו קודם כל דרך האתר שלנו, www.isar.org.il. אז זה מה שראינו קודם על המסך, תראו את זה שוב, את ה... אני מיד אחרי התוכנית תרום גם כן, אני חושב שזה חשוב מאוד. תודה רבה. אתה רואה את ההורים או את המשפחות עם הדמעות בעיניים אחרי שהם מאתרים, ואחרי שהם מסיימים, זה שווה הכל. כן, אני אספר לך, תראה, שאלת לגבי המתנדבים. בעצם המתנדבים כולם מדובר על אנשים שעובדים כל אחד במקצוע חופשי כשלעצמו. אני לשם העניין גם מתנדב כבר כ7 שנים ביחידת חילוץ מגילות ים המלח. אני אספר לך סיפור מלפני 4 שבועות, שאנחנו לקראת אחרי הצהריים בשבת מקבלים הודעה למשפחה בנחל דרגה, נחל ש... מפורסם. מפורסם, די ארוך. מגיעים, אני אספר לך, אני אקצר את הסיפור כי זה לא העניין, זאת אומרת, הוא כן העניין, אבל להגיע אחרי שמשפחה נכנסה בשעה 6:20 בבוקר לנחל, והתעכבה, ועם הרבה בעיות שלא ניכנס לעצם העניין למה זה הגיע לכך, אנחנו נתקלים בהם אחרי שאנחנו הולכים דרך היציאה מהנחל, כשעה פנימה, ונתקלים באימא עם כמה ילדים, זאת אומרת, אימא, משפחה, כמה ילדים, שאיך שהם רואים אותנו, אתה רואה את ההתפרצות שלהם, את הדמעות ש... זהו, הגענו, אנחנו נמצאים פה בחיים. זה דברים שזה לא מובן, ואנשים באמת נמצאים 12 שעות בתוך נחל, אתם גם מציידים את המטיילים לפני הטיול בטלפון לווייני וכדומה, אם הם יוצאים לאיזשהו טיול בערבה, בנגב, שאין קליטה? אז זהו שלא. שאתם רק במצב שבו אתם לא במנע, יותר ב... אז אנחנו נדבר עוד רגע על נושא של המנע, כי בעצם הסיבה שהגענו לכאן בעצם זה לפרויקט שאנחנו קוראים לו הולכים על בטוח, פרויקט ש... גם כן הוא צולם ונתרם על ידי חברת תצפית נדלן, במטרה לעשות פעולת מנע, שאנשים שיוצאים לשטח, יוצאים לטייל, ואנחנו שוב בעד שאנשים שיצאו לטייל, אבל שיצאו וידעו איך לעשות את זה נכון. אנחנו יצאנו בפרויקט סדרה של תרוץ, התחילה לפני שבוע, היא תרוץ במשך כל הקיץ, כל שבוע, טיפ מיחידת חילוץ אחרת. נעבירו גם אלינו שנכניס. נעביר אליכם, שתכניסו את זה, וזה נמצא אצלנו גם בטלגרם, יש לנו ערוץ טלגרם, חלץ יחידות האיתור והחילוץ, וגם ביוטיוב. ששם מה אתם מראים ב... שהרעיון שם בעצם להסביר, לתת את הטיפים הנכונים, איך אנחנו יוצאים לטייל. לצערנו אנחנו מגיעים ל... אפשר לומר שרוב המטיילים, מטיילים בצורה טובה ובטוחה ובסדר, ישנם כאלה שאנחנו מגיעים ולצערנו עובדים שלא לפי הדרך הנכונה לצאת לטיול, ולצערנו בגלל זה אנחנו נתקלים בהם. אנחנו מגיעים בשמחה לעזור בכל מקרה ובהתנדבות מלאה ובשמחה. כמובן כל השירות הזה הוא שירות ללא תשלום, וזו המטרה שלנו, שאנשים... כן, הנה למסך לצפייה בטיפים, חפשו טלגרם חלץ יחידות האיתור
והחילוץ, אני בדיוק מחפש את זה. כן, ראיתי שכתבת משהו, אבל לפני שאתה רק אומר... לא, אני רואה מהצד, אתה יודע, יש לי כזה זווית. לא, רציתי לשאול אותו מה... הרי אני לא בקיא גדול בנושא, אבל מה חלוקת העבודה למשל? הרי אני ראיתי כמה מקרים שבו הקפיצו יחידות צבאיות, כמו ששתשע, מה חלוקת העבודה? למשל, עכשיו אדם נתקע ויצא לטיול. לאיך הוא פונה, למי הוא פונה וכדומה. ברגע שיש מישהו נתקע בשטח, מחייגים למאה. מחייגים למשטרה, והמשטרה מזניקה את חילות החילוץ. יש אנשים שמתקשרים למקומות אחרים וגם הם מגיעים גם בשורה התחתונה מגיעים ליחידות החילוץ. מעשית, הקפצה של 669, בעצם של חיל האוויר, זה במקרים יוצא דופן, מקרים של יש סכנת חיים ממשית, יש בעיה פיזית טכנית של הוצאת פצוע. בדרך כלל זה בעיות של דברים יותר מורכבים במסוכנות שלהם, ואז מפקד היחידה הוא זה שמקפיץ את חיל האוויר. טוב, גדי בדיחי כותב, כבוד למחלצים האלו, הרבה אנשים חייבים להם את חייהם. זה ממש כך, ואני רוצה רגע להתחבר למה שדיברנו קודם עם קנדה, עם אלון שקד, ורחל שגם אמרה שהם לא באים מקנדה, ואני אמרתי, תבואו לארץ, נעזור לכם כאן ונמצא. היא עונה בצורה כזאת שזה באמת די מרגש, כי אתה מבין את מה שקורה שם, אנשים שקמים לעלות לארץ, והיא חיה בקנדה עם המשפחה שלה, היא כותבת, בועז, אני אוהב את התגובה שלך, בא לי לבכות. כך היא כותבת. לא, זה ערבות. ואני אומר לך שוב, רחל, תבואו לארץ, אנחנו נפעיל את כל מי שאפשר בשביל לעזור לכם. זה עם ישראל, אנחנו חיים ביחד. כולנו משפחה אחת. כולנו משפחה אחת. בתור מישהי שחיה כמעט 6 שנים בארצות הברית, אי אפשר לדמיין אפילו איזה ערבות הדדית מדהימה יש לנו פה. אתה שבוע נמצא בארצות הברית, עם כל הכסף שיתנו לך בעולם, אין תחליף באמת לבדיוק זה. לעזרה הזאת בהתנדות, בכל דבר, לכל דבר שאתה הולך, מה שאתה צריך. זה לא משנה אם איזה שכן או מכר של מכר. באמת, ערבות הדדית מדהימה שיש בארץ. בארצות הברית בסוף אנשים יכולים לרדת מנכסיהם מהיום למחר, ללכת, הקלישאות הכי גדולות, ללכת וליפול בכביש ואף אחד לא ייגש לעזור להם. זה אי אפשר להבין את זה. ואנחנו לא מעריכים, לא מעריכים את מה שיש לנו פה. אגב, לא מעריכים גם את מערכת הבריאות המדהימה שיש לנו, כל הם מתפטרים עליה. אנשים שמסתובבים בארצות הברית בלי ביטוח רפואי, והם שברו את הרגל והם לא הולכים אפילו לעשות, לגבס את הרגל שלהם. יש לנו באמת דברים נפלאים בארץ הזאת. מאחלת לכולם, תחיו תקופה קצרה בחול, תחזרו ותבינו היית כמה... אני שומע את כל הביקורת על המערכת הרפואית במדינה, אני הייתי לא מזמן, בקצרה, הייתי לפני חצי שנה, סליחה, בארצות הברית, על איזושהי מתיחה בעקב ברגל. אתה נכנס לבית חולים, אני אמנם היה לי ביטוח, כמה בדיקה כזו ומתן זריקה לרגל? 3,134 דולר. בקטנה, בקטנה. מערכת הבריאות שלנו קורסת. אתם מרשים לי להתקיל אתכם. אני לא אספר לך כמה עולה לידה. רגע, אין לנו, חבר'ה, לא נשאר לנו זמן. אתם מרשים לי להתקיל אתכם רגע, מתקיל. לא מתוכנן, לא זה, אבל טענו בכנות, וזה בא מהמקום הזה של הסרטונים שלהם לטייל בארץ וכל הדברים האלה. כן. בשנתיים האחרונות, כמה פעמים היית בחול? איפה היית פעם אחרונה טיול? פעם אחרונה הגעתי לארצות הברית, מקסיקו. איפה טיילת בארץ בשנה האחרונה? לא, הייתי אני משפחה שלי מהצפון, אבל לא עשיתי טיול. טיול. לא עשיתי. לא עשית. איפה עשית טיול בארץ בשנה האחרונה? המון. לאחרונה חוף דור, חוף הבונים. לא, זה לא טיול. באיזה נחל עשית ציור בשנה האחרונה? קודם כל, יש לי ילדים קטנים, זה אחד. מה התירוץ? אני שאלתי שאלה, כן או לא? מצוק הארבל עם ילדים. טוב, אתה לא עופר, כי אתה מציף את זה. אז על ההפך, אנחנו מטיילים המון. בקורונה לצערי לא, אנחנו מטיילים המון בארץ. יש לנו גם נוהל, יש לנו חלוקה. בעלי ענייני חול, אני ענייני ישראל. היא לא תוותר, הרי אתה יודע, הדוקטורים האלה יודעים לפלצפה. לא, זה. חברים, טיילו בארץ. אפשר לזרוק לכם פה שמות. בדיוק דיברתי על זה בשידור ב-04 בשנה שעברה. אני נוסע ככה לצפון, ויש איזה בחורצ'יק, מדריך טיולים כזה. כל פעם שואל אותו, תגיד, יש איזה משהו חדש, אני לא מכיר. הוא אומר לי, יש משהו שאתה לא מכיר בטוח. ולא, איזה אני לא מכיר, מכיר הכל. ברור שאני לא מכיר הכל. הוא אומר לי, תלך למפל הנעלם, משהו כזה, אני לא יודע אם אני זוכר את השם נכון. הוא אומר לו, שהוא נעלם, מה נעלם? מה זה קלטות? אם הוא נעלם, איך אני נלך אליו? מה זה הקלטות של ברנע פארגו? לא יודע. היית מעדיף את הנעלם הזה. בקיצור, אז הלכתי לפי מה שהוא אומר. אני מגיע שם אזור טבריה, באזור הזה. אתה נכנס למים, לקחתי את הטלפון, ככה עם האייפון, נכנסתי. נמצא להם שידור חי, מה יכול להיות? נגיע, יאללה, אני עושה שידור חי, הולך במים, כולי נרטב, לא תכנתי להיכנס עד לכאן, תכנס למים,
עושה חצי סיבוב כזה, ובכלל עכשיו כל הכנרת, הכל מלא מים. מלא, כן. אתה מגיע לשם, פתאום אתה מגורא עם המפל. שלא, אתה לא רואה אותו ככה, אתה לא, הוא נעלם, הוא בתוך, הוא מקום. איך אמרתם לי באוזן? המפל הנסתר, הנה, תקנו אותי, המפל הנסתר. חפשו את זה בגוגל, חברים, תלכו עכשיו, עכשיו, עכשיו. ואני מצלם, ואתה רואה את כל התגובות, היו מלא תגובות בפייסבוק בלייב, ב-04. איפה זה? איפה זה? איפה זה? תראה להם תאילנד? קופנגן, זה 42 מהם, הכל הם יודעים. אתה מראה איזה תמונה, איזה חוף, אתה מעלה לפייס? זה רודוס, זה קריטי, הכל יודעים. בארץ שלנו לא יודעים כלום. לא מטיילים, חברים, תצאו לטייל, יש לנו ארץ מדהימה. אגב, הטיולים האלה זה לא רק הארץ המדהימה שלנו, זה גם עושה לך פה משהו. אתה מטייל, אתה רואה, אתה אומר, זה שלך, זה פה אבותינו היו כאן. כל מיני דברים שאתם רואים ועל הדרך ונוסעים. יום שישי נסעתי לצפון, וואו, וואו, איזה כיף, איזה כיף זה. בוא נדייק, מטיילים, לא מספיק. בסדר. יש מטיילים. מטיילים, לא מטיילים מספיק בכלל, בוא, מטיילים. אם אתה עושה מפל הנסתר שאני לא ידעתי, וכל מי שצפה לא ידע. בוא נדייק, מטיילים לא מספיק בטוח. אם הוא פה. זה בכלל, שילבת את זה לגמרי טוב. בוא נדייק, חלץ. יאללה, ברבונה, קיבלת פה היום. חבל על הזמן. יחידות החילוץ. טוב, חברים, בשורה התחתונה, טיילו במדינה היפה שלנו, ובואו מכל המקומות האלה. הנה, כותבים שם אנשים ומכירים, ונחל דן בצפון, מהמם עם ילדים, יעל ברכה. ובאמת, נחל הקיבוצים עם הילדים. כל עכשיו מתחילים כל אחד לתת את המקומות שלו. תעשו את זה כל תוכנית, אני אקרא את הכל. רק לטייל בארץ ישראל. אגב, זו גם מצווה. בלי קשר, זו גם מצווה, אנחנו כאן מקפידים על מצוות. בתור מישהו שהייתה מש"קית חינוך וקצינת חינוך, אני יכולה לתת לך הרבה המלצות לטיולים בכל הארץ. מהיום שאת באה, את באה עם המלצה. יותר חשוב לטייל בארץ ישראל מאשר כל הדברים האלה שאנחנו עושים כאן, ואורן מויאל מוסיף, בועז לטייל ולשמור על הניקיון. או, כל כך נכון. יפה, אורן מויאל, תודה. אז זהו, עד כאן לימור סמיאן דרש. תודה רבה לך, תמיד דורשת נאה. דורש נאה, נאה, קיים, זה. זה וסופר. תודה רבה על ההמלצות שלכם. תעקבו ב-04, נתחיל לעלות את זה. שלח לי חומרים. יגיע. אביחי חג'בי. תודה רבה. תודה רבה גם לך. תודה רבה גם לכם, חברינו היקרים הנפלאים. אחר אנחנו נהיה כאן עם תוכנית נוספת של האולפן הפתוח. הסרטונים, התגובות, הכל, הכל שלכם. הכל שלכם. תרתי משמע. עד כאן. אלה טוב.